שלום לכולם, הפעם אני רוצה להשיב לשאלה שנשאלתי לגבי איך בן אדם יכול לראות את אלוהים, איך בן אדם יכול להגיע לאני הפנימי שלו ולראות את אלוהים. וכמובן שיש הרבה עצות ודיברנו על זה הרבה מאוד פעמים, אבל הפעם אני רוצה לתת עצה מאוד פרקטית, מאוד תכליתית, שמי שיעשה אותה בסופו של דבר יראה את אלוהים, ולצורך העניין לראות את אלוהים פירושו להרגיש טוב בשלמות מוחלטת שאין שלמות אחריה. וכפי שאמרתי, העצה תהיה תכליתית, ולכן העצה היא תכליתית. מה זאת אומרת? העצה היעוצה עבור האדם שרוצה להכיר את האני הפנימי שלו, שרוצה להתקרב לאלוהים, זה להיות תכליתי. מה זאת אומרת להיות תכליתי? פירושו להיות ממוקד במטרות שלו, להיות ממוקד ברצונות שלו. ואני מתחייב לכל אחד ואחד שמי שיצליח להיות ממוקד ברצונות שלו, להיות מרוכז במה שהוא באמת רוצה, במה שבאמת חשוב לו בחיים, בנקודה הפנימית שהוא יפעל, יעשה את כל הפעולות של היום יום, מתוך זה שהוא זוכר מה הרצון הפנימי שמניע אותו. מי שיעשה את זה, בסופו של דבר הוא יראה את אלוהים ויגיע אל האושר המושלם. אני אסביר גם כן למה. אלוהים הוא הרצון הראשון של האדם. האחדות היא נמצאת לפני הרצון של האדם. עכשיו, ובקצרה זה אומר שכאשר האדם מתמקד בתכלית הרצון שלו, דיין הוא בודק כל הזמן מה הסיבה של הרצון שלי, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, למה אני רוצה את מה שאני רוצה, בסופו של דבר הוא יגיע לאלוהים. ועכשיו אני אסביר את זה, מה זה אומר ברמה הפרקטית. בן אדם במשך היום עושה פעולות כאלה, עושה פעולות אחרות, עובד, אוכל, שותה, מדבר עם הילדים שלו, רואה טלוויזיה, וכו' וכו' וכו'. ואנשים עושים את המעשים שלהם בלי להיות מרוכזים מה התכלית שלמענה אני עושה את מה שאני עושה. אנשים פועלים, עושים את הדברים שלהם מתוך הרגל, לא מתוך התבוננות. רגע, אבל למה אני עושה את הדבר הזה? מה הסיבה שאני עושה את הדבר הזה? מה קורה כאן? ומי שיתבונן לעומק על מה שהוא עושה, מה הסיבה שהוא עושה, עכשיו בן אדם מה שהוא צריך לעשות זה כל דבר שהוא עושה משל רגע, אבל למה אני אומר את המשפט הזה? אבל למה אני רוצה ככה? אבל למה אני עושה ככה? מה התכלית? מה הסיבה? מה מניע אותי? עכשיו, אני אתן דוגמה קטנה. הרבה פעמים אנשים בחיים ממוקדים במה שהם לא רוצים שיקרה. זאת אומרת, בן אדם אומר, אני לא רוצה את זה, אני לא רוצה את זה, לא רוצה את זה. האנרגיה של האדם היא לא תכליתית, היא ממוקדת במה שהוא לא רוצה שיקרה. וכאשר האדם ממוקד בדבר שהוא לא רוצה שיקרה, מה הוא בעצם עושה? הוא בעצם מרחיק את עצמו מהתכלית. כי מה אתה רוצה? אתה רוצה שיקרה דברים מסוים. זאת אומרת, במקום להתמקד במה שאתה לא רוצה, תתמקד במה שאתה כן רוצה. תנסה להתמקד בתכלית, התכלית הסופית, זה שיהיה מה שאתה רוצה. דבר נוסף, אנשים רודפים אחרי הזנב של עצמם ומנסים להשיג דברים. נגיד בן אדם הולך לעבודה וכועס בעבודה. למה אתה כועס בעבודה? מה הסיבה שאתה כועס בעבודה? הרי מה התכלית שאתה הולך לעבודה? התכלית שאתה הולך לעבודה זה כדי להרוויח כסף. ולמה אתה רוצה להרוויח כסף? כדי לקנות דברים מסוימים. ולמה אתה רוצה לקנות אותם? כי אתה רוצה אותם. ואז מה אם אתה רוצה אותם? אתה רוצה להרגיש טוב. זאת אומרת שכל הפעולה עצמה מונעת מכוח זה שבסופו של דבר אתה רוצה להרגיש טוב. עכשיו, אם אתה זוכר שבסופו של דבר כל מה שאתה רוצה זה להרגיש טוב, אז למה אתה כועס בדרך? אלא מה? שהאדם לא ממוקד בתכלית שלו, האדם משקר את עצמו. מה שהאדם באמת רוצה, לפחות ברמה החיצונית, זה להרגיש טוב ולהיות מאושר. עכשיו, ברגע שהאדם משקר, שקרן, ואומר שהוא רוצה כסף, שהוא רוצה בריאות, שהוא רוצה שהילדים שלו יהיו בריאים, שהוא רוצה שאשתו תהיה בריאה, ברגע שהוא משקר את השקרים האלה, על ידי, למה זה שקרים? כי זה לא מה שאתה באמת רוצה, מה שאתה באמת רוצה זה להרגיש טוב. עכשיו זה בא לידי ביטוי ברצונות חיצוניים. השאלה היא מה האדם חווה, האם הוא חווה אני רוצה את הדברים החיצוניים, או שהוא חווה אני רוצה את הלהרגיש טוב, מה האמת? עכשיו ברגע שהאדם מפסיק לשקר ומתבונן פנימה, והופך להיות בן אדם תכליתי, אפשר להגיד שהוא אגואיסט, אפשר להגיד שהוא סוציומט, אפשר להגיד מה שרוצים. הפואנטה פה שהאדם צריך להיות תכליתי, לשאול את עצמו מה אני רוצה, מה האמת, מה הרצון האמיתי שלי, מה מניע אותי, ולא להיות שקרן ולהתעסק בדברים שאתה לא רוצה, רק בדברים שאתה רוצה. אנשים צריכים להפסיק לפחד מהשיגעונות של העולם, בסוף מתים בכל מקרה, בין כך ובין כך מתים. ומאחר שבסוף בכל מקרה מתים, אז לא כל כך צריך לפחד מהמוות, ובן אדם צריך לנצל את החיים שלו וליהנות, וליהנות פירושו
אחד מהדברים זה לעשות את מה שאתה רוצה. מה אתה רוצה לעשות? תנסה לעשות את מה שאתה רוצה לעשות. תפסיק לשקר את הרצון הפנימי שלך. ועל ידי שהאדם מפסיק להתכחש לתת מודע שלו, והוא מכיר את התת מודע שלו, מזדהה עם התת מודע שלו, מה אני באמת רוצה, מה הרצון שלי, מה מניע אותי, על ידי זה בסופו של דבר האדם, בסופו של דבר האדם מגיע לשורש הרצון שלו שזה אלוהים. דהיינו, הוא בעצם חווה את כל העולם כולו, את כל הרצונות שלו מהפרספקטיבה של לפני הרצון. כי שאלו אותי בעצם מי ברא את אלוהים, ומי ברא את אלוהים יש לזה הרבה תשובות, רק העניין הוא זה איך האדם יכול להכיל בשכלו את התשובה לשאלה מי ברא את אלוהים. והעניין הוא שכל תהליך של סיבה ותוצאה הוא בעצם מקביל לשאלה מי ברא את אלוהים. כאשר אנחנו שואלים מי ברא את אלוהים, השאלה הזאת מתבטאת בדרגות התחתונות יותר בלמה התהליך הזה קרה. עכשיו, ברגע שבן אדם, כל דבר ודבר שקורה לו בחיים הוא שואל למה הדבר הזה קרה? למה הדבר הזה ככה? למה הדבר הזה לא אחרת? הוא חוקר וחוקר וחוקר. ובאמת שהוא רוצה משהו, למה אני רוצה את הדבר הזה? למה אני לא רוצה אחרת? למה אני מרגיש ככה? למה אני לא מרגיש אחרת? ובאמת שאני חוקר ונובר ונובר ונובר, בסופו של דבר יש לו שכל יותר גדול, ואז הוא יכול לקבל תשובה לשאלה, מי בעצם ברא את אלוהים? כי מי ברא את אלוהים זה בעצם מה היה לפני הסיבה הראשונה. זה בעצם, השאלה מי ברא את אלוהים זה בעצם לשאול מה הסיבה שלפני הסיבה הראשונה. אבל אם אתה לא מבין עדיין מה הסיבה למה שקורה, אז איך תבין מה הסיבה הראשונה? ואם אתה לא מבין מה הסיבה הראשונה, איך תבין מה היה לפני הסיבה הראשונה? מה הסיבה של הסיבה הראשונה? בשורה התחתונה, מי שרוצה לראות את אלוהים, להרגיש טוב, לחוות את המציאות כמשחק מוחלט, דהיינו במקום של אין הבדל בין טוב לרע, צריך להיות תכליתי, כי על ידי זה שאדם ממוקד, בסופו של דבר הוא מגיע לנקודה הפנימית ביותר, שזה החלק של האלוהים שנמצא בתוך האדם. ואז, כאשר האדם ממוקד, בסופו של דבר הוא חווה את המציאות כפי שאלוהים עצמו חווה אותה. דהיינו הוא חווה שהוא עצמו מהווה את המציאות וגם את התודעה של עצמו, וגם את הגוף וגם את הרצונות וכו' וכו' וכו'. ושיהיה לכולם המשך יום ממוקד במטרה בתכלית המיקוד. עד כדי כך שרבי נחמן רק אומר שבן אדם צריך לעצום את העיניים שלו כדי לראות את התכלית. רבי נחמן אומר, התכלית היא כל כך רחוקה ממך שכדי להסתכל עליה אתה צריך ממש לצמצם את העיניים כדי לראות בדיוק את מה שקורה. מה שבעצם רבי נחמן מרמז, אתה צריך להסתכל לתוכך פנימה, פנימה, פנימה ולעצום את העיניים, להפסיק להסתכל על מה שקורה מסביב. להתחיל להסתכל פנימה, תעצום את העיניים אחרי זו דעי לעלמה, תפסיק להסתכל על מה שקורה כאן, תסתכל פנימה לתוכך. ואם תסתכל פנימה לתוכך, בסופו של דבר תגיע לתכלית האמיתית שהיא כולה טובה, ושיהיה לכולם המשך יום תכליתי וטוב בתכלית. תודה.